בעוד 3 שבועות יכריע בית המשפט המחוזי האם הודעתו של קטין במעורבות ברצח משפחת דוואבשה היא קבילה מאחר והחקירה בוצעה תחת הפעלת לחץ של השבק. בינתיים, הוריו קוראים להקים ועדת חקירה מאחר ורוב הפרטים מאופלים הפרשה הזו רב הנסתר על הגלוי. אמו של א', שמדברת הערב לראשונה, מגנה בחריפות את האירוע, אך אומרת באותו משפט, בני לא חלק מזה. הכתבה של תלמיר. הפרשה הזו טלטלה מדינה שלמה, רצח 3 בני משפחת דוואבשה בכפר דומה, בידי פעילי טרור יהודים. עכשיו, 2 אחרי, הוריו של א', שמואשם במעורבות בתכנון הרצח, מחישים שבנם קשור לפיגוע הצתה. אנחנו מגנים מכל וכל את מה שקרה בדומה, רק שאין לי מושג מי עשה את זה, וזה לא קשור לבן שלי, לא בתכנון ולא בשום שלב. כולם עשו יד אחת כדי להושיב נער חף מפשע ולגלגל עליו את כל הסיפור הזה של דומה. זה דבר שדורש ועדת חקירה, לא פחות. זמן קצר לאחר הרצח עצר השבק חשודים בהשתייכות להתארגנות טרור יהודי ביהודה ושומרון. אמירם בן אוליאל הוא החשוד המרכזי ברצח. לאלף מייחסים מעורבות בתכנון הרצח ומעורבות באירועי תג מחיר. לדברי השבק, הודה במעשה. כל האישמים מבוססים אך ורק על הודעות שנגבו תחת עינויים. במהלך חקירות השבק הובא א' בפני השופט ארז נוריאלי וכך סיפר. עושים ממני קשת עם הידיים ושמים אותי הפוך עד שנשרפות לי הידיים, ואני מרגיש כאילו שורפים אותי עם מצית. כל יום זה עולה רמה. חוקרים אותי באלימות על משהו שאני לא יכול לעזור להם כי אני לא יודע. לילה שלם של התעללות, אמרתי להם תהרגו אותי ואל תעשו לי את זה, תנו לי רעל, אני מתחנן כבוד השופט, לא יכול יותר. העינויים היו כל כך קשים שהוא ניסה לשים קץ לחייו. זה מזעזע, מה כואב, זה מזעזע, זה אתה לא מאמין, אתה שומע את הדברים, אתה אומר לא, זה לא מדינת ישראל, זה לא שלנו, זה לא יכול להיות, פשוט לא הגיוני. על ילד, ילד, פיצקי, היה בן 16 וחצי בסיפור הזה. על פי חוק עינויים בחקירות אסורים, אולם במקרים של פצצה מתקתקת, שם קוד לסיכול פיגוע, מותר לשבק לנקוט בחקירה מיוחדת ולהפעיל אמצעים פיזיים. במקרה של א', השבק הגדיר אותו לטענת הוריו כפצצה מתקתקת, ולכן ניתן להפעיל עליו לחץ פיזי באישור היועץ המשפטי לממשלה. הם בעצמם שינו את הגרסה כל הזמן, יש להם בעיה עם הגרסה, הרי אסור לענות בן אדם בשביל שהוא יודע. מה מנעתם? מה גיליתם שמנעתם? זה לא שאחר כך באתם ומצאתם איזה סליק עם מטעני חבלה כמו שמוצאים אצל המחבלים. כלום, שום דבר. בעוד 3 שבועות בית המשפט המחוזי בלוד יצטרך להכריע האם היתר לחקירה תחת עינויים לצורך סיכול תשתית טרור מתקתקת היה מוצדק, ובנוסף האם ההודעות שנתן א' תחת עינויים קבילות. מדובר בהחלטה קריטית שתקבע האם א' ישוחרר או יישאר בכלא. אני אומרת את זה בצורה הכי ברורה שיכולה להיות. הוא נמצא שם רק מסיבות פוליטיות. אין שום דבר אחר שבעצם אפשר להשאיר אותו כל כך הרבה זמן בכלא. בשירות הביטחון הכללי למסר בתגובה, משפטו של הנדון מתקיים בדלתיים סגורות, ולכן אין ביכולתנו להתייחס לתכניו, ובכלל זה לראיות המבססות את האישומים. לאחר הגשת כתב האישום, נעצר הנדון עד לתום ההליכים, ומעצרו שב ומוארך מעת לעת בהחלטות בית המשפט. יודגש כי חקירת שבק בוצעה על פי החוק ונתונות לפיקוח של גורמים שונים, בדגש על גורמי משרד המשפטים וערכאות שיפוטיות. תגובת השבק.